להציל את כוכב אנדרוס מהרס, טקנה מקריבה את חייה ונעלמת במימד אומגה. בלטור ניצח. מה יהיה על בנות ווינקס בלי טקנה? היא ממש מדהימה. היא הייתה אמיצה ולא אנוכית. היא הקריבה את החיים שלה כדי להציל את אנדרוס. לא, אני לא יכול לעשות את זה, זה לא בסדר. חייך, טימי, את תחזיק מעמד. נו, תמשיכו, בנות. העיניים שלה, הייתה תקווה גדולה כל כך בעיניים שלה. כן, ואתם זוכרים את הפעם שבה היא ניסתה להיות מצחיקה? הלוואי, והייתי צוחקת אז יותר. גם אני. מספיק כבר! טקנה לא מתה. טימי, טקנה נעלמה בתוך השער של מימד אומגה. השער נסגר לנצח. אין שום סיכוי ש... לא, אתם טועים. אתם כולכם טועים. די, תעזבו אותי כבר. אני אגש לדבר איתו. אנחנו נתגעגע אלייך מאוד, טקנה. נתגעגע אלייך ממש בטירוף. טימי, אתה חייב להכיר במציאות. אני יודע שזה קשה, אבל... ריבן! אתה יודע איך לפעמים אתה יכול להרגיש ברטט הקסום של מישהו? כן, נדמה לי. טוב, אני תמיד יכולתי להרגיש את טקנה ממש בחוזקה, ועדיין אני מרגיש בה. טימי. לא, תקשיב לי. אם היא הייתה מתה, הייתי מרגיש ריקנות, חלל שהיה נפער בתוכי. אבל זה לא כך. אני מרגיש אותה. טקנה, אני יודע שאת בחיים, ואני עוד אמצא אותך, אני נשבע לך. זה ממש לא אותו דבר בלי טקנה. אולי צריך לסיים את זה, את יודעת, נגיד לפרק את המועדון. אני לא אוהבת להגיד את זה, אבל אני מסכימה. גם אני. זה הדבר הנכון לעשות, חבר'ה. כן, אבל לפני שנפרק את המועדון, יש עוד דבר אחד שאנחנו צריכות לעשות יחד. כן, להתנקם בבלטור. כן, לסיים איתו לנצח נצחים. נו, אז איך אתן מרגישות, בנות? לא טוב, אבל נרגיש טוב יותר אחרי שאנחנו נבקר אצל בלטור. צריך לעצור את בלטור וגם להניש אותו. אבל לא תוכלו לתקוף כשאתן כועסות, זאת תהיה טעות גדולה. את מצפה שאנחנו סתם נשב כאן אחרי כל מה שהוא עשה לטקנה? לא, אבל אני לא יכולה להסתכן בכך שאאבד את כולכן. אתן תישארו בבית הספר עד להודעה חדשה. מחר נתכנן מה נעשה הלאה. כוכב אופוזיטוס. אנחנו כאלה הפכים, אנחנו ממש מושלמים יחד. כאילו ממש נועדנו זה לזה. עצור! איך אתה מעז להיכנס לארמון של אופוזיטוס? או, אני לא רוצה בכלל להיכנס לארמון. אז קדימה, תיכנס. אנחנו ממש דומים. איך זה יכול להיות? הכל כאן מושלם כל כך. איך הבנות? כמה מוזר. מוזה מנגנת שירים עצובים וסטלה מברישה את השיער כבר יותר משעה. אני ממש מקווה שהטריק יצליח. איזה מזל שגריזלטה לא יודעת כלום על פורץ המחסום. כולן מוכנות כבר? כן. אז בואו נלך ללמד לקח את הבלטור הזה.
המחשפות המשוכללות האלה של בלטור מתחילות לעצבן אותי. הן משעממות כל כך. אני אוהבת אותן, נחמד לסדר אותן כל הזמן. שימו לב כולכן, בלטור אמר להרבב את הריבה הצהובה שלכן בתוך הפירה שלכן. תפסיקו להתעסק עם המשרתות שלי. מספיק לדאוג למשרתות היקרות שלך. מתי אתה תראה לנו כמה כישופים מגניבים שהצלחת לגנוב מכל שאר הממדים, אה? עכשיו, כוח אופוזיטוס. את מתוקה כל כך היום. נחמד כשיש לי חברה כמוך. איך? זה ממש מפחיד. אייסי מתוקה שלי, בואי נדבר על הכל. את יודעת, נדמה לי שאת לא אוהבת. היא ממש לא כמוך, אייסי. אולי בכל זאת את היא המכשפה המושלמת שלי. אני מניחה שמישהו כאן כבר לא הכי אהוב על מישהו אחר. להתראות מתוקה שלי. כן, להתראות חמודה. כולן מוכנות עכשיו? או, על בטוח. ווינקס מחושף. מחשפות, תספרו לנו איפה בלטור נמצא. עצרו את הפולשות. לפוצץ אותן? לא, חכו רגע. הן ממש ממש לא יודעות מה הן עושות כאן. הן נמצאות תחת השליטה של בלטור. אני אוכל לעזור לכן. סטורמי? בלטור בדרך כלל נמצא במשרד של המנהלת או במעבדת המחשפים. בוגדת, בוגדת, בוגדת. חיה, אני רק ניסיתי לעזור קצת. היא ממש לא מתנהגת כרגיל. אם אני זוכרת נכון מהביקור הקודם שלנו כאן, המעבדה נמצאת שם. את ולילה תלכו לבדוק את זה. אנחנו נלך למשרד של גריפין. ברגע שאשאב את כל הכוחות מהמילים האלה, אני אוכל לכבוש את נצ'ס. אתה טועה. זעם דרקון! את באמת חזקה מאוד, בלום. בדיוק כמו מריון. מה? האמא הביולוגית שלך, המלכה של דומינו. האמא הביולוגית שלי, איך אתה יודע עליה בכלל? אני הבסתי אותה. נראה כאילו בלטור הצמיד את הסמל שלו לכל אלה שנמצאים במגדל הענן. לא, לכולם. גברת גריפין, אנחנו כבר נוציא אותך משם. אני חושבת שזה לא אפשרי. ניסיתי את כל הכישופים שלי כדי לפתוח, אבל נכשלתי בכל פעם מחדש. אנחנו כבר נטפל בזה. אוצ'י! זה ממש כמו כישוף המראה. הוא מקפיץ אליי חזרה את הקסם. בואו ננסה להקים את הסורגים. ההורים הביולוגיים שלך, אוריטל ומריון, ייסדו את מסדר האור, קבוצה של מחשפים ולוחמים שנלחמו יחד כדי להציל את הממד הקסום. פיצצת בס קסום! לא מזמן ביקרתי בכוכב שהקסם שלו היה קשור לשקט ושלווה. תנו לי להראות לכם כישוף שהצלחתי לקחת משם. כיסוס ירוק שופע!
ובשבילך, קצת קסם שהבאתי מהמערה שנמצאת במימד התחתון. אוהבים שם חושך מוחלט. לא הרבה דברים יכולים לשרוד זמן רב ללא אור, נכון? אז את רוצה להילחם, או שאת רוצה לשמוע על ההורים שלה? אני מקשיבה. אני פגשתי את מריון ואוריטל כאשר הייתי מכשף צעיר ונכחתי בכנס שלוש המכשפות. אני הייתי זה שעמד מולם בקרב האחרון איתם. קודם, לחדתי את מריון בעזרת כישוף שלמדתי מהקניבלים של המימד האפל. המלך אוריטל בא להציל אותה, כפי שידעתי שהוא יעשה. האבא הביולוגי שלך היה חזק מאוד. לא הייתי מצליח להביס אותו אילולי הוא הסיר את ההגנות שלו כדי להציל את אמא שלך. תשחרר את המלכה! הצילו! וכך היה בלום. בזמן שהוא השתמש בקסם שלו כדי להציל את אהובתו, אני שלחתי את שניהם לאבדון. ככה המלך והמלכה של דומינו חוסלו לגמרי. אני שמח שיכולתי לחלוק את הסיפור הזה איתך, בלום. או, קדימה, נו, תראי מה את יודעת. נו, קדימה, תעשי את זה למען דומינו, תעשי את זה למען ההורים שלך, אוריטל ומריון. אופוזיטוס! כך הלכה לה הניצולה היחידה של דומינו, הושמדה בקסם שלה עצמה. עכשיו צריך קצת אבק פיות. אני רואה שאתן התקדמתן, בנות. כן? אני זוכרת את הפעם הראשונה שבה פרגונדה קיבלה את אבק הפיות שלה. כל הכישופים הכי טובים שלי הפכו חסרי תועלת נגדה. הסרתן את כישוף האופוזיטוס בכך שכיוונתן את הקסם שלכן לקיר שנמצא בצד הנגדי. את יוצאת מהתא שלך בלי לקבל אישור מעבר, גריפין? תתביישי לה. כן, אנחנו באמת צריכות ללמד אותך מהי משמעת. אתן צודקות, ובתור התחלה אני מצווה על שתיכן לעוף מיד מבית הספר שלי. זה בית הספר שלנו עכשיו, גל קרח. אני אטפל בזה. פלזמה מחושפת! נראה כאילו סיימתם כאן מכשפות. תסתכלו שוב. זעם מסתובב. היי, חזרת אלינו? כן, חלמתי שאכלתי ממש המון ריבה והייתי נחמדה בצורה דוחה לאנשים אחרים. התביישתי בעצמי כל כך. כן, את באמת התנהגת בצורה דפוקה, אבל זה מפני שבלטור כישף אותך. טוב, עכשיו כשחזרתי לעצמי, בואו נלמד לקח את המפסידניות ואת המורה הזו. אני עדיין המנהלת של בית הספר, והדבר היחיד שאתם תקבלו כאן זה ריתוק. תעלמו לנו! ממש מגניב, לאן הם נעלמו? כישוף העונש שלי שלח אותן למימד הריתוק שלנו. וואו, את לא מוכנה לסבול התנהגות גרועה בבית הספר. טוב, תקשיבו לי. לכתוב על הלוח 600 מרכיבים שבהם תוכלו להשתמש כדי להכין שיקויים של חבלות. זה משפיל כל כך. אני לא עושה את זה. גם אני לא. זו כניסה בלתי מאושרת. כשגילינו שאתן לא נמצאות, חשבנו שהחלטתן להגיע הנה. מצטערת, גברת פרגונדה, אבל לא יכולנו שלא לנסות להתנקם בו. טוב, אי אפשר להאשים אותן. בלטור כאן, והוא יושב לו במשרד שלי. בלום וכל השאר כבר פנו לשם. טוב, נראה כאילו מסדר האור שלנו נקרא לפעולה מחודשת. בואו נלך לתפוס את בלטור. זה ממש לא יקרה. בואי נאבק את זה. הרוח הזאת חזקה מדי. אני לא יכולה להפעיל את אבק הפיות. גם אני לא. אולי היא מגן עלייך? תעזוב את הבקפיות.
הבנות שלי בשקט. הייתי אומר שמסדר האור הפך עכשיו למסדר של מומיות. מגן עכשיו! קדימה בנות, עכשיו התור שלכם. בואו פשוט נרשום את הדבר הזה ונסתלק כבר מכאן. אוף, אין סיכוי. אם לא תשלימו את זה, אני אעביר דיווח על כך למנהלת בית הספר. אוי לא, זה מפחיד כל כך. יש לי רעיון טוב, תראו את זה. שכפול אשליה ורמייה. תשחררו אותנו מכלא הריתוק היום הזה. בסדר, סיימנו את העבודה שלנו. למה אנחנו מחכות כאן? בואו נזוז. להתראות פני לוח שחור. כשנסיר את הכישוף, כל הקרח הזה יחזור למצב המקורי שלו. שהוא אש! אז כדאי שנתכופף, הוא ממש מהר! אנחנו לא יכולות להחזיק יותר את המגן הזה! בסדר גמור, הכישוף מיד יוסר! המגן שלנו נעלם! וגם הכישוף הזה! להתכופף! נו, קדימה! בואו נסתלק מכאן! לא, אנחנו חייבים לנצח אותו, למען טקנה, למען מריון ואוריטל. לא היום, בלום. סטלה, תוכלי להעביר אותנו? אתם! אתם תשלמו על כך! שיגור, חזרה הביתה! שיגור עכשיו! הנה אנחנו בעלתו, ריתוק מבאס. מצטערת? בפעם הבאה נכתוב את כל המרכיבים, מה אני מבטיחה? יש רק מקום אחד שבו תוכלי להפוך לחזקה יותר, בלום. הוא נקרא פירוס. האי של הדרקונים. הכוח שתוכלי לקבל שם ממש גדול. אבל הסכנות גדולות שם מאוד, וההישרדות שלך שם לגמרי לא ודאית. ממש לא אכפת לי. בלטור הרג את ההורים שלי. בלטור לקח מאיתנו את טקנה. לא חשוב עד כמה יהיה קשה בפירוס, או עד כמה מסוכן. אם זה יעזור לי לנצח את בלטור, אעשה את זה. אתה חייב להירגע קצת, בלטור. אני לא יכול להרשות ליורש את העצר של דומינו לשרוד. אז אולי אנחנו נתפוס בשבילך את בלום? כן, נוכל לנצח את הפייה העלובה הזאת בעצמנו. טוב, לכו, תביאו אותה הנה, ואז אנחנו נשמיד אותה יחד. אני רוצה שאתם תשגיחו זה על זה, בסדר? אם מפחיד כל כך באי פירוס, אז תמיד את תוכלי לחזור הנה בלום. לא, לוקט, אני אחזור משם חזקה מספיק כדי להביס את בלטור, או שאני לא אחזור משם בכלל. אני מוכנה, גברת פרגונדה. בהצלחה, בלום יקרה, אני מאמינה בך. טוב, תראו מי הגיע עכשיו. מה שלום דיאס פה? היא לגמרי היסטוריה. אחרי שאתן הסרתן את הכישוף הזה, היא נעלמה לגמרי מהרקליון. אנחנו לא נשמע ממנה יותר. היי. איפה אתה היית בכלל, ברנדון? בלי להרים טלפון, בלי הודעות?
הייתי כלוא בכלא של הרקליון במשך כמה ימים. אם הייתי יכול להתקשר, הייתי עושה את זה. הייתי צריך שסקאי יוציא אותי משם, אז הוא שחרר, ואז מיהרתי להגיע אלייך שוב. אני מרגיש ממש נורא בקשר למה שקרה. אני חייב להתנצל בפני כולם ובמיוחד בפני בלום. אני חייב לפצות אותה על כך, איכשהו. טוב, בלום לא כאן, היא יצאה. היא יצאה למשימה חשובה ביותר. למשימה? לאן? מתי מתכוונת לחזור? היא יצאה לפירוס, האיש של הדרקונים. והשאלה היא לא מתי תחזור סקאי, אלא אם היא תחזור. רחוק מאלפיה, גורל חדש ממתין לבלום באי הדרקונים. בעולם פראי ומסוכן, בלום תיאלץ להילחם בכל כוחה, כשהאתגר הגדול מכולם ממתין לה, והיא תצטרך לנצח אותו לבדה. עם הטווינקס יש מקום בשבילך, תכירי חברים שחלומות חולפים. כן, עם הטווינקס לא תוכלי להפסיד, תפתחי בליבך, את תוכלי להעביר לשמיים. כנפי כבר ריסו אותך, הפתקאות יבדינו לך. יש מקום בשבילך, תכירי חברים שחלומות חולקים. כן, עם הטווינקס לא תוכלי להפסיד, תפתחי בליבך, את תוכלי להעביר לשמיים. כנפי כבר ריסו אותך, הפתקאות יבדינו לך. יש מקום בשבילך, תכירי חברים שחלומות חולקים. כן, עם הטווינקס לא תוכלי להפסיד, תפתחי בליבך, את תוכלי להעביר לשמיים. כנפי כבר פריסו אותך,